קידוש דף עין ג', השיעור מתחיל בעזרת השם, שלוש שורות אחרונות של הדף הקודם, סוף השורה. תונו רבונון, גר נויסה ממזרס, דיבר רבי יוסי. אומר רש"י, הוא סבר קהל גיירים, לא נקרא הכל, כתוב לאהוב הממזר בקהל השם. עוד מעט נראה מה המקור שלו, והוולד אבל ממזר, כרי כתוב לוי, עליך חפשו לוי, כך כתוב בממזר, כמו שראינו בסוף הפרק הקודם. רבי יהודה אומר, גר נוייסע ממזרס, הוא סבר קהל גרים. נקרא כל. איך עוד גר, ואיך עוד דבד משוחרר, וחולול מוטורים בכהנס, אפילו שלכהן אסור לשאת גיורס ומשוחררס, כי בחזקס זוינו וכלול המפורש בתרש אסור, בכל זאת, לכהנס מותר לשאת את אלו. אומר רש"י, כוסובה כמו שנראה, מעט לא יהוזרו, כהנוס קשיירוס, לאינוס אלה פסולים, להותן שהפסול לא מוזר עליהם, משל אלו. אומרת הגמור המאי תמד רב יסי חמישו כהלוקסיבי. לגבי אזהרת פסולי יוחסין מפרט רש"י יש חמישה פסוקים. לא יאבוי ממזא בקהל השם. לא לו יאבוי אלוהי בקהל. לא יאבוי עמוי נמויובי בקהל. לא יאבוי אלוהם בקהל. מצרי ועדוי מי כתוב דור שלישי בקהל. אומר רש"י יש שישי לגבי פצוע דאקו אבל זה לא מפסולי יוחסין אלא זה בום גופני. עכשיו כל החמישה היה אפשר לכתוב באזהרה אחת ולהשתמש פעם אחת במילה קול. היה אפשר לכתוב לא יובוי, ממזר ועמויני, אומו יובי בקול גם די רסירי לא יובוי, לא הם בוי, כך צריך לתקן ברש"י, לום, ומצרי מי, אז צריך להיות כתוב דור שלישי יובוי, לא הם בוכם. אז למה כתוב חמישו קול? אז עכשיו כך. חד לקויאנים. אילה כתוב רק אחד, הייתי אומר שרק קויאנים אסורים. אבל לווים, כל שכן ישראלים מותרים. ואחד, לכן כתוב עוד קול. לאסור גם ללווים, אבל לישראלים עדיין מותרים, ואחד לישראלים. ואחד עוד קול למישרי ממזר בשטוקי. אפילו ששטוקי הוא רק סופק ממזר, מותר לו להינשא לממזר ודאי. כי דורשים, הקול המיותר בקול ודאי הוא דלו יובו ממזר, או בכל סופק שטוקי שהוא ספק ממזר, אז יובו ממזר בקהל סופק. אחד החמישי למישרי שטוקי בישראל. שסופק ממזר מותר בישראל. אומר רש"י דורשים ממזר ודא יודל יובוי בקהול, או ממזר סופק יובוי. מסביר טויסטס ששוני למעשה, ממזר לא מיותר, הכל מיותר. אלא אחרי שדרשנו מכל הקודם, שבקהל ודא יודל יובוי, בקהל סופק יובוי, להתיר ממזר בשטוקי, עכשיו יש עוד כל מיותר, כדי שנקיש את הממזר לכל שכשם שבקהול... ממעטים קהל סופק, כך גם בממזו ממעטים סופק ממזו. סופק ממזו מותר בקול ישראל. אומר אשר רבי למדנו ששטוקי פסול לבוא בקול, זה רק מן הרבונון, אשי נוקנט כאן את האב המן של הגימורי השם מויסה אחוי שם עוביב, עוד מעט נראה שהגימורי במסקונה נשארת לא כך. עכשיו כך טוען רבי איסי, כיוון שהשתמשנו בקול החמש, קהל גיירים לא יקרה קול. לא מיותרנו פסוק לקהל גיירים. לכן גר מוטר ממזרס ורב יהודה, הוא אומר נכון יש לי חמש אבל קויהנים ולווים מחד כל נפקה כי זה שבט אחד אין לקרוא רק לחצי שבט כל ממילא היתר ללקהל גרם החמישי מיותר שגם גרים אסורים בממזרס. ואי בו יסיימה מא... עוד פורש בדס רב יהודה. אוכננת ריקו הולנינו צריך שני קול אחד לקויהנים אחד ללווים. בכל זאת מיותר לקרוא לך למה כי ממזר בשטוקי. ושתוכי בישראל מחד קול נפקי מפסיק קול אחד ומקישים אחד לשני. לא יבואי ממזר בקהל השם ממזר ודאו דלא יבואי. או ממזר סופק יבואי. בקהל ועד וד ודאו דלא יבואי או בקהל סופק יבואי. וכמו שאמרנו ברגע שיש לנו קול מיותר אז הקול אומר שבקהל סופק יבואי ומקישים שגם הממזר אומר לי שדפקא ממזר ודאי. ויהי בו את דרך שלישית בדעת סבא יהודה. אנ אנא רי קול אנינו. כן צריך שתי פסוקים של קול כדי ללמד אותי זאת. קיבלה מיותר עוד פסוק, לא הייתי דורש שממזה הוא דלו יבוי, או סופק ממזה יבוי, הייתי אומר, אומר רש"י, ככל שאר ספיקי איסו תמיד ספק איסו על הוועדה יעזור הזוה דלילקוי סולוב, ועל, כאן צריך למחוק את המילה ברש"י, ועל הסופק, עזור הסופק לאיסורי מדייק הראש בו מלשון רש"י, שכל ספיקי דוי רייסה מדוי רייסה לחומרי. כידוע, דלוי קשיטא סרמב"ם, שהוא סובר שכל סופק מדוי רייסה מותר. רק מדרבנון כל סופק דוי רייסה לחומרי, ויש באמת אומרים בקורו של הרמא ממסוגייתנו, ששם שדורשים לפי רבי יוסי שהלכה כמותו, שסופק ממזר מותר בכל, כך גם כל סופק איסור מותר מדרבנון אסור. הקופונים, אז לפי הדרך השלישית צריך שני קול, אחד קול כדי להתיר ממזר בכל סופק, ואחד להתיר כל סופק בוועדה ישראל. רק בתאי מדר רב יהודה מאוכה, כתוב פסוק אחר לגבי נסוכים, הכוהל חוקה אחס לוחם ולגי רגו, למה צריך את המילה הכל? אלא לומר לי, הכוהל חוקה אחס לוחם ולגי רגו, גם גי רגו הוא בכלל הכל, ולרב יויסי חוקה אחס איפסיקו עניין, הרי כתוב חוקה אחס בין הכל ולגי רגו, לכן אי אפשר לדרוש כמו שרב יהודה דורש. מה ראינו בברייסי הדין השני? איך עוד גר ואיך עוד אבד משוחרר וכל עולמות תורים בכהנס. מסייע לאברייס אז הוא מסייעת לרב דומר אבידמר רב. לא יוזרו זרו קשי רויס, קויאנוס קשי רויס, להינוס לפסונים. אומר רש"י לפסולי כהונא, גר, חולול, משוחר, שקויאנים הוזרו על בנותיהם, והם לא הוזרו עליהם מלישא אותן אבל לפסולים שהאנשים הפסולים הוזרו עליהם מלישא אותן כגון ממזי ונסינים אז כשם שהממז המוזר לא לשאת ישראליס, אף הנושים הישראליות הוזרו עליהם. די איש דיש ועקוסבי של איש לקולונשין שבטוירו, כמו שלמדנו בסוף הפרק הראשון. ואור חמרן ביבומס שהכוונה לוזר וקשי רוסינוס אלה פסולים. לכאלה פסולים שלא מוזרים עליהם, אז גם האישה מותרת. זאת אומרת לקויהנויס אין הגבלה עם מי להתחתן בשונה מהקויאנים. דורש רב זייר במחוזה. הוא דרש בעיר מחוזה, גר מוטר בממזרס. במחוזה גרו הרבה גרים, והוגשה להם הדבר שהם לא נקראים קהל השם. לכן רוגמו כולם בסרוגיו. כולם רגמו אותו באטרוגים. עומר רובי, רובי התפלא על רב זיירא, מי היכא דדורש מילסיה כהי? וכי יש אדם שדורש כזה דבר בדוך תדשכיחי גיירא, במקום ששכיחים גרים? מה הוא עשה רובי? דורש רובי במחוזה, זה היה עירו. קודם כל אמר להם דבר שהם ייהנו מזה. גר מוטר בכוינס, כאילו הוא זרוק שירוס, נוסת על הפסודים. טוענו בשירוי, כל הגיירים של מחוזה, הם הלבישו אותו עם שירוי, מלבושי משי חשובים, הם נהנו שכוינוס מותרים בהם. עוד הדורש לו, שוב דרש רובה, גר מוטר בממזרס. אמרו לי, אמרו לו, לרובה, הפסידת לכמייסי, הפסדת את הראשונות. זאת אומרת שעכשיו קלקלת, תחזיר את כל מה שנתנו לך. אמר לו, למה אתם אומרים כך? דה טוב ולכו עבד דלכו. עשית לכם הכל לטובה, יש לכם את כל האפשרויות. יבואי מוכינוסי מצד אחד, אתם יכולים לנסוע אפילו לקויינס. לכוהנס, ויבואי מוכינוסי מצד שני, אפשר לקחת אפילו ממזרס. וילחסי, כמו שרב יאיסי אמר, גר מוטר בכוהנס, הוא מוטר בממ� מוטה בקוי הנס, לאו זרוק שירס ונוסל אפסודים. זה מוסכם, ומוטה בממזרס כרבי איסי יהודה, לאי כרבי יהודה. מה ראינו במשנה? אילו איילון שטוקי, כל שמע כרסימוי ולא מכיר את עוביב. אז הוא פסול לכל, למה? כי הוא סופק ממזו. אפילו שראינו מקודם שלמדים שסופק ממזו מותר, אז כעת נראה את הטעם שכל היסו רק מן הרבונון אונן, עומר הובה, דבר תוירו, שטוקי כושר. הוא כשר בכל, מייטי, מי רויב קשרים אצלו, אנחנו מכירים את אמו, איפנויו, אם איש אסיש אז רוב העולם אסור בה, חוץ מבעלה. אבל כיוון פנויו רוב העולם קשרים אצלה. כי הרובם לא ממזעירים ולא קרויבים. אפילו אם גוי בעליה, אז הולד לא ממזו. הם מחלוי כסף, רק פוסקים. ממילא רויב קשרים אצלו. ומיעוט פסולים אצלו, יש רק מיעוט שאם הם אבא, אז הם ממזו. מי זה המיעוט פסולים? ממזעו וקורב. ואז לעינו לגבו, אם בבהילה הזו הבועל הגיע אליה, אז עכשיו הבועל שיש לנו ספק, האם הוא ממזר וקורא או אחד משניהם, או שהוא מרוב העולם שהם כשרים, אז הוא נד ממקום קביעותו, אז אין לדינו בתורת קבוע, עוד מעט תראה בעדין בקבוע, אלא דין של ספק. ועד יש לנו את הכלל, כל דה פוריש, כל מי שפורש, הוא פורש ממקום של תערובת, שיש שם גם אסורים וגם מותרים. אני אומר מי שפרש משם, מרובי פורש אם הרוב כשרים, אז הוא, אנחנו נוקטים שהוא כשר. אז במילא עוולת כשר. מה ים מאיזה טעם אנחנו הולכים לפסול את השטוקי? דיל מעוז לו אי לגביו, שמא אי הלכה אל הבויל. ואז כיוון שיש מיות בוילים שהם פסולים שהבן מהם ממזר, דהיינו או שזה קרוב שלה או שזה ממזר, ואז אבל היא קבוע, הוא קבוע במקומו, היא באה אליו. וכל קובע כשיש לנו תערובת של ספקות וזה קבוע במקומו, כמחצן מחצן דומה לבין מפסוק זה כמו חצי חצי. אז אם היא להוולד הזה דינו על הצד הזה שהיא הלכה אליו, אז הוולד הזה ספק ממזר ספק כושר. והתויר רומו כמו שדרשנו לא יבוא עם ממזר, כתוב כמו שהכל דורשים כך אז גם בממזר דורשים כך, ממזו ועדו יודל יבוי או ממזר סופק יבוי. בקהל ועדו יודל יבוי או בקהל סופק יבוי. לכן מן התור שטוקי כשר בכל. הוא גם קשר בממזרים, הוא מקשר גם בזה וגם בזה. ומה הטעם אומרו שטוקי פוסול? גזירו שמו איסו אכו איסוי מעוביב. גזירה, לא יודעים מי אבא שלו, הוא הולך ונושא אישה, שם האישה הזו היא אחותו. אומרת הגיבור אלו מעטו שכך חוששים, שטוקי, שטוקיס לא איסו. מהמישנה מפורש ששטוקי ושטוקיס מותרים זה בזה. למה? שם מויסה, אחו איסו מעוביב, גם היא נולדה מאותו אבא. אומרת הגיבור זה חשש מדי רחוק. כל קיהנם מזנו ואזלם, כל הבעילות שנמצאות, יש כאן שתי, חד שטוקי, חד שטוקיס, הכל נטיל על אביו שזה הוא הוליד את כל שטוקו העיר מדי רחוק. אבל אם הוא נושא אישה רגילה, אז ייתכן באמת שאביה של זו, הוא זינה עם אימו, והיא אחותו. ואתה הגימור אבל שוב, בת שטוקיס, שטוקית, מותרת להתחתן עם גר, או עם ממזו, התחתנה איתם. ואז, היא ילדה בת, הבת הזו מותרת לשטוקי, כך משמעות המשנה. בכל זאת, לפי החשש שאמרנו, לא איסו, שמו איסו, אחו איסו עם אביו. שמא הוא בנו של בעל השטוק איתו. דהיינו, האבא הזה, שעכשיו רוצה שהוא יהיה השוור שלו, שיהיה החותן שלו, הוא בא על אימו בזנות, ומזה הוא נולד, ואחר כך הוא נשא שטוקיס, ועכשיו הוא הולך לקחת את הבת של השטוקיס, ואביו, אחותו מאביו. אלו למה לא חוששים כך ומתירים שטוקים בת שטוקיס כי לא השכיחה. אומר רש"י שתי פירושים. או לא השכיחה שזה יהיה בדיוק אחותו, או כל העניין הזה של שטוקי ושטוקי זה דבר לא שכיח, כמה שטוקים יש בעולם. ודבר שלא שכיח לא גזרו בזה רבונון. אם כך או חינם לאסור לה, לה, עליו כל אישה רגילה, שמה יחותו מאביו לא השכיחה. אלו אומרת הגמורה מיילה לאוסו ביוחסין, נכון שמדויראי שאה. סופק ממזר מותר בכל, אבל מדרבנון אסרו סופק ממזר, ולכן השטוקי שהוא ספק ממזר, כמו שביארדו לעיל, ממילא הוא אסור מדרבנון. אותו דבר במערובד דבר תוירו אסופי כושר. אומר ראה שאפילו שלא מכירים את אמו, אז ייתכן שאיש אס איש הניבה לו לאחר, ואז אם איש אס איש אז רוב פסולים, כי כל העולם חוץ מבעלה אסורים לה. בכל זאת, מי תאימה? איש אס איש בביילותוי לו. מי זורק ילד בשוק? מישהו שמתביישים איתו, לכן אנחנו חושבים שזה ממזו. אבל יש אפשרות שנייה, שפשוט אין להם אוכל להאכיל אותו, לכן הניחו אותו בשוק. אז כך, אם זה איש אסיש שהיא ילדה בזנות ולכן נזרקה אותו לרחוב כמו ממזו, היא לא צריכה לזרוק אותו לרחוב. היא יכולה תמיד לומר, זה מבעלי. איש אסיש בבעל אותו היא לא. מה איקה? למה אני צריך לחשוש שזה שנמצא בשוק הוא ממזר? כי יש מי יותר שאין להם אפשרות לצעוד בבעל והרוס או יש אס איש, אם היא זינתה עם אחר הבן וממזר ויש גם מיעוט שאולה על בעלי המדינה סיים יש אס איש, שבעלה לא נמצא כבר תקופה ארוכה כאן, הוא בחוץ לארץ, והיא זינתה והיא יולדת, מתביישת שהיא ילדה ממזר, היא זורקת אותו. המצד שני, הקים די כפנויו, יש פנויות שמזנות, הן יולדות, הן גם מתביישות, הוא לא ממזר, אין כאן עניין של אורבון, אבל יש כאן עניין שהיא מתביישת, מתביישת שהיא ילדה פנויו. אז היא זורקת. ואי כנאם יש עוד שאישה איש, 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 איש ילדה מבעלה, ילד כשר. רק היא השליכה אותו עוד מחמס ראובן, אין לה כסף להאכיל אותו. ממילא ופלגו ופלגה. יש לי שתי צדדים לכאן, שתי צדדים לכאן. יש מיעוט ארוסויס, מיעוט של רבני מדינת הים. מצד שני יש פנויויס, ויש כשר שאין כסף להאכיל אותו. ממילא זה חצי חצי. ואתה עיר העומרו ליאובו, ממז בקהל השם, ממז עבדו דל יאובוי, או ממזה סופק יאובי. בקהל ועד או דוליובי -דו או בקהל סופק יובי. ממילא הסופי מותר גם בממזרס וגם בישראליס. ומה טעם עומר הסופי פוסול? שמו איסו אחו איסוי מאוביב. אומר רש"י, לכאורה יכול גם להיות אחותו מאמו. כבר לא יודעים מי אמו. אומר רש"י, אבל מכירים את חמותו. הוא בא כעת לשאת בת של מישהי שמכירים אותה. אנחנו רוצים לחשוש שזה אימו. רואים שהיא אישה כשרה? לא מסתפקים שמא היא זינתה וזה בנה והיא אותו. מה כשהם אז למה אחו עם העוביב כן חוששים? מכירים את השוור, רואים שהוא האדם כשר? אומר המארשור, איש שמזנה יכול להסתיר את זה. גם אם ילד בזנות, לא הוא יולד. מה שאין כן אישה, היא לא יכולה להסתיר את כל ההיריון והלידה. לכן, אם מכירים את חמותו, אין חשש, אבל אחו עם העוביב צריך לחשוש. שואל את הגמור אל המעטור, א-סופי, א-סופיס, לא איסו. שם או בי אחויסו, בי מי או עם אחד מהם או משניהם? אומרת הגמורה זו לא טענה, כל האנה שודה ואזלה. כל בנים שהיו לה השליחה שנחזיק אומרה שכל הנה אספים בניהם אחת. וגם בני אב אחד לא צריך לחשוש, כי כמו שאמרנו לעיל, אב אחד הוא זינה איתה והוא זינה איתה. נכון ששתי אמהות כל אחת זרקה רק ילד אחד, אבל נתלה את שתי הזנויות באדם אחד, כמו אמרנו מקודם, כל האנה מאזלה ואזלה. ומילא אין חשש. אבל שואלת שוב הגימור, ונגרוס כמו שרש"י גורס לפי מה שהרשש מתקן ברש"י, בס א לא איסו. מה משנה משמע שהסופים, הסופיס מותרים, וגם הסופים בת הסופיס. אבל לא איסו. שם א-איסו, אחו איסוי. שם הבעל, הסופית, הוא אביו, וכעת הוא נושא את בתה של הסופית, שהיא אחותו מאביו. אלו לא השכיח, כמו שאמרנו מקודם, שני פירושים. אוכנם, כל העניין הזה שאסור לו לשאת שם האיסה, אחותו מאביו לא השכיח, אלו מיילה לא, אוסו ביוחסים, שחכמים גזרו גם על סופק ממזו. עומר בבר אבונה, הוא בא ואומר, למה באמת חוששים באסופי שהוא ממזר? כי מי הולך להשליך ילד לרחוב? בדרך כלל אם הוא ממזר לכן השליכו אותו. אבל אם מוצאי מול, אין בו משום אסופי, כי אם אולי הכשיר לא הייתה טורחת למהול אותו. ולכן לא צריך לחשוש שום עמזו, למה זרקו אותו לרחוב, כמו שאמרנו, או שהיא שיפנויו, או שאין הכסף להכיל אותו. משאל תא האיברים שלו מתוקנים ומיושרים, אז גם אין בו משום הסופי, היא לא הייתה טורחת לתקן לו את האיברים על מקומם, אלא היא השליכה אותו מחמת רעבון. האש מביא עוד פירוש, משאל תא אדמיה זה איברים, איבריו גדולים ומלובן ומזורז, רואים שהילד, הוא... יש לו איברים בריאים. אין זה מזענו אלא מביילו, שמתוך תשמיש תדיר, הוולד מלובן ומזורז, כמו שמבואה מסכס נידו, ג' חודשים אחרונים של ההיריון, תשמיש יופל אישו ויופל ולד, שמתוך כך הוולד מזור, איזה מלובן. עוד דוגמה, שייף מישחה, מוצאים תינוק ברחוב, אבל הוא מרוח בשמן, הומו לקוכלה, יש לו סביב העיניים כחול ליפות אותו. רומא חומרי, יש לו קשרים תלויים עליו, שמיני קשרים, מיני קשרים ממיני עשבים שתולים על התינוק, כמו שמבואה מסכס שבס. תולה פיתקה, תלוי עליו קמיעה עם כתב של שיימויס, ותולה קמיה, יש קמיעה של עיקרין של כל מיני סממונים. אין בו מישהו מסופי, אומר רש"י שהיא חס על חייו והוכיח תחילתה שאוהבת אותו, לא השליכה אותו למות הוא לא ממזור. תולה בדיקלה, אם מוצאים אותו על עץ, אם מוטל חיה, אם זה נמוך שחיה יכולה לטרוף אותו משם, יש בו מישהו מסופי. אם לאו, אם זה בגובה, אין בו מישהו מסופי. אומר רש"י, כללו לא של דבר. כל מקום שיש להבין שלדעת מי שאיש לי ולא חס עליו, יש בו מישהו מסופי כעס, כנראה הוא ממזון. זרדסה, אם הוא תלוי הוא נמצא עלילה ששמו זרדסה, סמיכה למוסה, אז אם זה זר, זרדסה שסמוכה לעיר, אפילו שזה מקום גבוה שלא מגיע לשם חיה, יש בו מישהו מסופי, כאמור מסכס פסוחים, שזרדסה שהיא סמוכה לעיר, יש בה לפחות 60 שדים. היא שמה אותו מקום שמצויים שדים, זאת אומרת שהיא לא מרחמת עליו כי הוא ממזון. אבל ואם לאו, אם זה לא קרוב לעיר, אין בה הסופי, כי אין שם שיידים וזה מקום גבוה שאין חיות טורפות אז כנראה שהוא ילד קשה. בי בייקנישטה מצאו את הסופי בבית כנסת. אומר ראשי בתי כנסיות שלהם חוץ לעיר. אז אם לא שכיחים שם רבים למשל אורחים יש לדאוג במזיקים. לכן סמיכתה למוסה הוא שכיחה ברבים אין בה הסופי. ואם לאו אם אין, לא מצאים שם כל הזמן אנשים יש בהם הסופי, כי שם מצאו מזיקים הניחו אותו שם כנראה שהוא ממזר. אומר המימר אי פירא דה מצאו את הסופי בחפירה שעשוי להטיל שם גרעיני תמרין ומאכל בהמות. יש בו משום הסופי, כי עושים אותה חוץ לעיר ושכיח שם מזיקים חריף דנערי, אם מוצאים את הגנוע שהוא מונח בתוך איזה קערה, באמצע הנער, מקום שהספינות עוברות תמיד, אין בו משום הסופי. למה אמא שלו טרחה להוליך אותו עד אמצע הנער, כדי שספינות ימצאו אותו? פאשראי מצא אותה מקום שיפוע הנער, שיש שם הפשרת שלגים שהספינות לא עוברות שם, יש בו משום הסופי. מוצאים אותה ברחוב, צידי רשות סורבים, אין בו משום אסופי. כי היא רצתה שאנשים ימצאו אותו. רשות סורבים, שאפשר לדרוס אותו, יש בו משום אסופי. עומר אוהב, הוא בשני ראובן, אם זה שנים שיש שם רעב, אין בו משום אסופי. ועוד רובה ההיא, על מה עולה רובה? הנה היא רשות סורבים, עד אל שני ראובן. כותל מניחה אותו באמצע הכביש, אפשר לדרוס אותו. ואלא צידי רשות סורבים, בעיר השני ראובן, אמרנו שבכל מקרה, בשני, בציד רשות סורבים, אז הוא לא היה סופי, אפילו לא יש אסופ אלוקי איתמא דרובה אהוד דאמר רב יהודה דאמר רבי אבא דאמר רבי דאמר זהב דאמר רב. על הלכה אחרת. הוא אמר רב, כל זמן שבשוק, מוצאים ילד בשוק, אף אחד לא אסף אותו הביתה. רובי ואימו אינם אימולוב. הראשון המסבירים שהכוונה או-או. מגיע אחד ואומר אני אבא שלו. או מגיע אחת ואומרת אני אמא שלו. אז הוא נאמן. האימא נאמן את האבא נאמן. נאסף מן השוק, אספו אותו, אחד אסף אותו הביתה, ועכשיו מגיע אימא, אבא, שניהם ביחד, מי הייתה עם אמר אוה, אוי לוי עוד אסופי, אז הוא כבר אסופי והוא פסול בכל. ואומר אוה, על זה הוא אומר, בשני ראובים. אף על פי שנסף מן השוק, אוה ואוה נאמן אמון אמולוב. אז רש"י מסביר כי בשני ראובים הרבה משליכים את הילדים שלהם, כי אין להם כסף להכיל אותם. אז לא רצו חכון לפסול מחמת יציאת כל, לכן אמרו, אפילו שכבר נסף מהשוק, אוה ואוה נאמן אמונים לומר שזה הילד שלהם. הרמב"ם אומר, תראו שחרר, אומר, בשני ראובים אנחנו תולים. למה הם חיכו עד שמישהו יאסוף? הם אמרו, אין לנו כסף להאכיל אותו. נשליך אותו לרחוב, אנשים יאספו אותו, יאכילו אותו, ואז יבואו ויאמרו, זה הבן שלנו. מה עוד מוסיפים הראשונים? שמדובר כאן שמצאו אותו באמצע שוסו רבים. כי הרי בצידו שוסו רבים, הוא אף פעם לא אסוף, לא צריכים את העדות של האבא ואימא, כדי שהוא לא יהיה כשר בכל. אלו מאי? בדרך כלל כשמוצאים אותו באמצע שוסו רבים, לא אומרים, אולי ישליכו אותו בצידו שוסו רבים, והוא יתגלגל לא� אבל אם ההורים באים ואומרים שזה שלנו, אנחנו תולים שהניחו אותו בצד ראש או הסורבים והוא התגלגל לאמצע ראש הסורבים. עומר אף חיסדה, שלושה נאמונים לאלתר, דווקא הם מעידים מיד ולא לאחרי זמן, לשונה משאר נאמנים שנאמנים לעולם. אילו הם, הסופי, חיו, מילדת, עוד מעט נראה, ופויטרס חברו יסוע מהתומק, כמו שמיד נבר הסופי עוד אמורון, שההורים נאמנים רק לאלתר, דהיינו רק כל זמן שהוא ברחוב. חיו, אישה על דעת תאומים, לא יודעים מי נולד ראשון, מי נולד שני, מי הבכור, חיו נאמנס, לא יאמר זה יוצר ראשון ונבואה בכור, וזה השני יוצא שני. באמת הוא אמר שלא יוצר שום מהחדר וחוזרו, אבל יוצא סום מהחדר וחוזרו, אינו נאמנס, כי עלולה להתבלבל תאומים הם דומים. היא נאמנת רק לאלטו, רב ליעזור אמר אור זה קהל או עמדו נאמנס, ואם לאו אינו נאמנס, מה הוא בא להוסיף מהי בניו? היא כבניו יודעה אדר היא סובבה את הפנים, רב היא עומדת כנגד התינוקים מאז שהם נולדו, אז היא יכולה לומר מי הפכור מי השני. אבל ברגע שהיא סובבה את הפנפלוס שלו עצה מהחדר, היא כבר לא נאמנת. פויטרס חברוי סאומי, נתנן, למדנו מישהו למסכס נידו, שוליש נושים שישן איזה מיתו אחס. רעש מביאים עם מסכס נידו, שמדובר שמשולבות ודבוקות זו בזו. ונמצא דם, תחס אחס מהם, על המיטה מוצאים דם. כולון טמיוס, כי לא יודעים מי יצא הדם, אז כולם טמאות נידו. אבל אם בודקו אח אז אומרים, אם כעת היא מוצאה דם אצלה, כנראה שהדם הקודם גם ממנה, היא טמאה וכולו נשארה השני, השניים האחרות, טוירוס. על זה אומר רב חסדה, שבודקה עצמו כשיעור וסת, מיד אחרי שמצאו את הדם על המיטה, אז היא בדקה, האם בדקה אחרי זמן אומרים, יכול להיות שהדם מהם, רק כעת יצא ממנה דם. כמה זה שיעור וסת, אומר רש"י, שעומד העד הוא הקינוח, הסמרטוט שאיתו מקנחים, בצד המשקוף, לא שנקי או לאויס המוקוים, ואינו מכוסר אלא לקנח מיד. תונו רבונו. ארבע נשים ילדו בבית אחד, אישס קויין, אישס לוי, אישס נוסין, אישס ממזו. נאמנוס חיה המיילדת לומר, זה קויין וזה לוי, זה נוסין וזה ממזו. מן התארץ צריך שני ילדים כשרים, אישה לא כשרה, גם רק אדירכות בלבד. אומר הרן, כיוון שאין דרך אחרת לדעת, אז תקנו חכומים שיאמינו למיילדת. החזון איש מוסיף, כל העניין של סופק ממזר זה רק מדרבונו, מדייראי של סופק ממזר מותר. ומילא דרבונו, ודראבונו האמינו למיילדת. באמת וממורים שלו קורא לו שם אר-אור. אומר רש"י לא יצא מעורר עליו לעד, על ידי שמהם, לומר זה בנה של אישס ממזר, והמיילדת אומרת על אחר. אבל קורא לו אר-אור כבר יצא על אחד מארבע תינוקות יראו שהוא הממזר, אין לנו ממס לומר שהוא כשר והשני ממזר. הגמורי אר-אור דמאי, איזה ערעור יצא. אילא <אח> אם <אח> הארוחת שהגיעה ידך ואית שהוא הממזר. ואומר רבי ירחנון במקום אחר, אין ארו פוכס משניים, אז לכאורה גם כאן אין פוכס משניים. אלו הארו טרי כנגד שני עדים, המיילדת לא נאמנת. ויבואי שאין אלוהים אין מלוך אר ארחד. וכי אומר רבי ירחנון, אין ארו פוכס משניים, אני מלכת די חזוק כדי קשס היו מורזקים בו בחזקת כשר, אז אי דרך זה כלום. אבל ללכת חזוק כדי קשס עדיין לא נודע לבריאות מי הממז ואז לא תקנו החכומים שהמילדת תהיה נאמנת, הם תקנו רק אם אין שום ערעור על דבריו, ברגע שיש ערעור אפילו של לידך עוד, היא כבר לא נאמנת, רק אם אין ערעור, אז היא נאמנת לומר שהוא הכשר. עד כאן דף עין גימל.